לכולם. כאב הראש של הקואליציה לא פוסק לרגע, למרות חזרתה הרשמית של רם לשורות הקואליציה. כן, לתת הזדמנות לחזור ולקיים את חובתנו בהתאם להסכמים הקואליציוניים. חזרתה של רינאוי זועבי לשורות הקואליציה. אני אתמוך בממשלה הזאת ואני אתמוך בקואליציה. וחזרתו הטריה של מיכאל ביטון לשורות הקואליציה. החלטתי לעצור את המאבק שלי לשבועיים. ולמרות השלומים נדיבים לחברי כנסת צוררים, הממשלה מתקשה להעביר חוקים, במיוחד ציוניים, ללא עזרת האופוזיציה. אמש נאלץ שר המשפטים גדעון סער למשוך את הצעת חוק הארכת תוקף התקנות לשעת חירום ביהודה ושומרון בגלל היעדר רוב ולדחותה בשבוע. הסיבה, רע"מ ואולי גם מרצ מתנגדים לחוק. אנחנו חייבים להעביר את החוק הזה. עברתי את זה גם בממשלה, גם אתמול לראשי המפלגות. חבר קואליציה שלא יצביע בעד החוק הזה למעשה אומר, אינני רוצה בקיום הממשלה הזאת, שבוע הבא יהיה מבחן. האם הקואליציה רוצה להתקיים או לא רוצה להתקיים? מי שמייר להגיב לדברים הוא חבר הכנסת ווליטה, שלא נבעל מהאיום של סער וצייץ בטוויטר, בציניות, ובפרפרז על האמרה הידועה של סער וכתב, אנחנו מוכנים. אמש בהצהרה משותפת של ראשי סיעות האופוזיציה דיברו כולם בפה אחד. אסור לתמוך בממשלה הזאת בשום חוק, גם אם הוא חוק חשוב ביותר. ממשלה שלא מסוגלת להעביר חוקים שטובים למדינת ישראל היא ממשלה רעה, מסוכנת ולא לגיטימית. אנחנו לא נהיה הקבלן שלנו. כל יום שעובר והממשלה הזאת לא נופלת זה חילול השם. הממשלה הזאת חייבת לתת הביתה. הצהרות הלוחמניות. כבר מחר העניקה האופוזיציה חופש הצבעה לחבריה על הצעת החוק של חברת הכנסת מיכל שיר להסדרת מעמדם של האחים השכולים בישראל. באופוזיציה מסבירים כי התכוונו רק להצעות חוק ממשלתיות ולא לפרטיות. כך או כך, המבחנים לשני הצדדים יגיעו מוקדם מאוד, ובעצם כבר בחר במליאה. לא, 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 מספיק, מספיק.